אהלן, בוקר טוב, צהריים טובים, ערב טוב. טוב, אני שכחתי את הגופרו 9 באוטו. היום בבוקר נסעתי עם נתן לקופת חולים, עשינו בדיקת דם, בדיקת שתן, אולטרסאונד, לוודא שהכל בסדר. זה בדיקה תקופתית, שכחתי את הגופרו באוטו, וגם לא צילמתי שם כי שכחתי את הכרטיס פה. וזהו, כל היום ערכתי את הפלקס, את המסאז' הזה. ותכף אני מסיים, אני רק אצלם עם הגרין פה בלילה כמה דברים וזהו, אז יאללה, בוא נתחיל. קפה. וואי, טוב, כמה דברים. אתמול הופעתי בגיא פינס בווידאו הזה. מה שבעצם עשיתי זה צילמתי סרטון תדמית ל-House In, חברה שבעצם מייצרת רהיטים ומביאה אותם לבית הלקוח, והלקוח רק נכנס לבית מוכן. ומה שהם עשו בעצם, הם ריתו את הבית של איתי לוי ואני צילמתי את כל התהליך, ומגניב, אחלה חשיפה. וגם יש את הסרטון פרשקאפ שצילמתי לרומס, שזה סופר מגניב יצא, רומס שרחו אותו, ומי שרוצה מדיח מגניב הביתה פה. וזהו, יש לי עוד כמה רעיונות וזה, יאללה, אנחנו צריכים לצאת מסגר, שמי יתחזור לגן, שאני אסייע לפגישה עם א' ג' נגררים. אז יאללה, חוזרים לעריכה. זה קשה לצלם את זה בלי שזה יזוז, זה כל הזמן בגלל שזה רוטט זה זז, ואני מנסה לתפוס את זה תוך כדי בסיבוב גם. טוב, אז מה שראיתם עכשיו, עשיתי פה כמה צילומים, השלמות לזה, בדיוק לסוף, ל2-3 שניות האחרונות, וזהו, עכשיו אני ארוך את הוולוג ואני אלך לישון. אז מחר יום חדש, יש לי מלא תוכניות, יש לי כמה רעיונות אפילו לפתח מוצרים לצילום, הולך להיות מגניב בזמן הקרוב. אז יאללה, מקווה שנהנתם, נתראה מחר, ביי.